בוא תשבילי. מה זה אלכס? מי זאת הקוזינה הזאת? פישון זו דודה שלי, לולה. אתה זוכר? זאת שבאה לבקר אותי והייתי מואב בה. לולה. אל תגיד לי שהתחתנת איתה. כן, לולה. ואתה לא מפחד מההשלכות של זה שאתה מתחתן עם בדודה שלך? לא, לולה. דוז'ה דרומניק פאז'ה קוז'ן סטלוס אורן חן. יאסו. רוטש, הנה. די עם המבטא המעצבן הזה. אבל אני חייב מבטא מעצבן, זה סרט תקופתי. למה הקפצת אותי לפה? עצרו את פרוק, חייבים ללכת לשחרר אותו. רוטה שבילי. נלך לשם אני, אתה ולולה. Put your head on my shoulder. Hold me in your arms, baby. רוטה שבילי. אדוני שמור. עשינו! עשינו! תירגע, פרוק! זה פישינזון, וזאת לולה. אדוני ריפוטר, אני בן אדם חולה. אני לא חייב לסבול מהמקלחת. תירגע, פרוק, שב. ספר לנו למה עצרו אותך. על מה נראה לך? חשד לריגול. לטובת מי ריגלת? איראן, מה קוראים אותה? פרס. גוטה שבילי! אתם יודעים מה קורה אליי? 8 שעות חקרו אותי, אני לא אשמור. גם עם פטיש, גם עם חרב, וגם עם חשמל. עכשיו אני קורא את זה... מה הייתי? בלילה בכיתי, כמו חיה מסכנה, מה עושה? גורו גורו! גורו גורו! אתה שעצרו אותך, תראה איזה מבטא מזעזע יש לך. מה קרה לך, מותק? זה סרט תקופתי. טוב, בוא נשחרר אותו. היי קושניר. אלכס, מה אתם עושים פה? נו מה, לאף אחד אין מבטא נורמלי בסרט הזה? מה, זה סרט תקופתי. לא יכול להיות שרק לי יש מבטא נורמלי. דודה, לולה. זאת שאני שוכב איתה, ולאף אחד זה לא נראה מוזר. תגידי משהו. אתה ילד טוב, אלצ'קו. אתה ילד טוב. אתה ראית אולי את... תדק. נו מה עכשיו? גם את לוחצת לי עליה. תדק. למה תדק? פשוט, תדק. תגיד לי מה הקטע שלך, אה? פעם אחת אני רוצה לשחק בסרט, זה אוכל אותך, אה? מה יש לך? קח את התיק, תעזור אותי בשקע, תצא מהארון כבר, תצא. רגע, אולי אתם רוצים לבוא לראות את החולקי פריצי מתקל לחץ? זה אומר שנראה אותה ארומל. לגמרי? לא, היא מתקל לחץ עם חרמונית. דיביל! יאללה, הארי פוטר, קח אותנו לגן עדן. אלכס לא מתקרב. אלכס, זה אדם איזה מדבק. אלכס לא מתקרב, אלכס. אלכס לא מתקרב. אני עולה ראשון. בשקט! איפה? אני לא רואה אותה. שעוד לא הוריד אותה, ידיבים. תגיד. קולטים פה גם דרך הבלוטוס. הנה, הנה, אני רואה אותה. נו, איך השדיים שלה כמו שני תפוחים, נכון? אדוני שמואל. זו גברת דרדוסקי!